איזה קרב יש לי היום. זה הולך להיות ממש קרב של מזרח ומערב. מאיה כהן היא זמרת גדולה, אני ויובל מאוד מאוד בונים עליה. עם איזשהו פרח שעולה לבמה ולאט לאט נפתח, ועוד עלה כותרת, ועוד אחד, ועוד אחד, פתאום היא מראה עוד איזשהו צבע, פתאום פלצטים, היא נורא מסקרנת. שרון חוצפנית, היא מזכירה לי את עצמי, אני מהרגע הראשון קלטתי את זה, היא לא פריירית, כמוני. זה הולך להיות קרב מאוד מאוד קשה. מאמי שרון מנצחת את מאיה כמו קרב של לביאה מול חתולה.